אהלן, אני רוצה להמשיך את נושא הפחמימות, ואנשים שואלים אותי, יובל, מה אתה אוכל? אז במקום לדבר על זה, בואו תראו. התאמנתי אחרי האימון, אגב, אני לא הולך להתרחץ ואז אוכל, אלא אוכל ואז מתרחץ. למה? יש חלון הזדמנות בסוף אימון, שהוא החלון הטוב ביותר שבו צריך להזין את הגוף, להכניס את הפחמימות. אז מה אני אוכל? ארוחת צהריים שלי היום. אגב, אני אוכל 6 ארוחות ביום, לא ארוחות גדולות ועמוסות, אלא 3 ארוחות קטנות, 3 ארוחות יותר גדולות. אז הנה. בבקשה, מג'דרה, אורז עם עדשים וטחינה, אחלה של מנה, טעימה ובריאה, וגם שתדעו, אני מגוון, ואוכל גם פסטה עם רוטב ועגבניות. אז הנה, עושה קצת פרסומת, אבל לבריאות, אחלה של דברים שטובים מבחינת פחמימות. או אורז, או פסטה, אתם יכולים דברים אחרים. הכי טוב, אם אתם רוצים לדייק, גם לדעת בדיוק מינונים, כמה מתאים לכם, להיוועץ עם איש מקצוע, עם דיאטן קליני מוסמך, שיגיד לכם בדיוק, יבדוק אתכם לעומק. אבל חבר'ה, תקפידו על הפחמימות. תקפידו על הפחמימות, כי זה הדלק לפעילות גופנית, בעיקר פעילות גופנית עצומה, ובכלל, סופר משמעותי, גם לתפקוד המוח, ובכלל לכל התפקוד הגופני שלכם. אתם רוצים להצליח, תקפידו לאכול טוב ונכון ובריא. אז יאללה, אני הולך לאכול, שיהיה לכם גם בתיאבון, ולהתראות. טעים לאללה. ביי.